שלום לכם, אנחנו כאן בפרק חדש. כן, שלום צופים, על כאן ירין וכאן. לא, לא רוצה את הבחור הזה. זמי. לא! אני לקחתי משהו חזק מאוד, שאפילו אתה לא תצליח לגלות. כן, אם אתם לא ידעתם בפעם האחרונה... אתה בריט, נכון? כן. יש לי כינוי חדש והוא קד. אבל הם יודעים, הם ראו את זה בפרק השני, מה? הם לא שמעו אותי! כן, עכשיו אנחנו בסרבר של סופר סמאש מובס. כן, רק שתדעו, אנחנו אחרי זה יש לנו פרק באיזה סרבר שאנחנו חושבים להתחיל. והסרבר הבא יהיה סקיידוס מיינקראפט. כן, אז ככה, תראו. אתם בוחרים את השחקן שאתם רוצים להיות, ואז אתם נלחמים עם חפצים מיוחדים בטמבלים, כמו היושי הזה שם. בוא נלך. מה אמרת? היושי הזה שם, קדימה, בוא נלך להכניס למכות. רגע, תסתכל עליי כאן, תראו איך אני מצוטטת קאט מפרק אחד בסדרה שלנו. תסתכלו, ריקודים, לאור, המדורה. ידעת שיש לנו 29 סרטונים מהפרק האחרון? הבחור הזה הוא תרנגולת, הצילו! אתם חושבים בטח שתרנגולת היא משהו חלש, אבל בעצם לתרנגולת יש 10 ביצים מתפוצצות. אתה יודע שקאט, הקריפר הכתום זה לא קריפר כתום, זה TNT. כן, וואו, לא ידעתי את זה. אתה יודע כמה הוא עולה? תן נסתכל. 50. כן, הוא יקר. התחלנו. יאללה, צופים, תראו איך אני מפחלץ אותו. רובי! יואו, יש פה צ'יקן, זורק עליי ביצים. עזרתי אותך, לא? אתם רואים? אני רואה את הצ'יקן כמעט. יש, אהבתי את הצ'יקן. הנה, אני רואה אותך יורך עצים. אני לידך. היי אחי. היי. הוא רצח אותך. אני אכניס אותו. אני אכניס סדרה. ותנמיכי את זה עד הסוף. לא. קח את המקל הקדוש של הבלייז. מקל האש. המקל הקדוש של הבלייז. לא. מה זה באמצע היום. יו, נפל. הרפדנו לי. למה כולם נמצאים לידי? למה כולם רוצים אותי? כנראה כי אני חתיך. לא, כי אתה מכוער. סתום! למה אני בזום? סתום, אתה חלשלוש. אני אכניס לך מכות רצח. יש לי אבן. אתה יודע שאתה אמור להילחם עם החרב, כן? אל תכניס לי. אל תיגע בי, אתה רוצה שאני אהרוג אותך? אתה רוצה שאני אעשה לך את זה? אתה רוצה? היי, את הצ'יקן! אתה רוצה? בוא נהרוג אותו! הבחור הזה חזק! נפל! שלום לך הרפד! הנה אתה מרביץ לזה? הנה אתה מרביץ לזה? הפלתי את ההרפד! הפלתי את ההרפד, אחי! הנה הצ'יקן! הנה הצ'יקן! דר. יאללה, מוכן? נו. לא! אוקיי, נפלתי עם החיים האחרון שלי. יואו, הנה. יש לך הכי הרבה חיים, לך יש את הסיכוי הכי גבוה, אחי. יש. קדימה, בואו נצפה בזה. זה כל כך מרגש. גדי! יואו, אהב אותי. אאוץ'. קדימה, בואו נראה את זה, זה כל כך... הנה הרפד. תהרוג את ההרפד, יש לו רק חיים אחד. יש, הרגתי את הצ'יקן. יש, הרגתי את ההרפד. אוקיי, עכשיו אתה צריך רק להרוג את התרנגולת ואתה מנצח, אחי. אתה עושה את זה ואתה מלך. תודה, בן אדם. יואו, הנה הצ'יקן. פאק, הוא זורק עליי ביצים. אני חושב שראיתי אותו לשנייה. צ'יקן מצליח. לא. מרביץ. הוא הרג אותי. זהו, הגמר. אוקיי, לא יש פחות חיים מלך, יש לו סיכוי יותר נמוך, אלא אם כן יש לו חפצים מיוחדים. לא, נפלתי. אוקיי, הוא ניצח. יש לי 7 גיימס. נחמד.
אוקיי, חבר'ה, אנחנו נחזור בסיבוב הבא. כן. טעות שלי, חבר'ה, לחצתי על הכפתור הלא נכון, מאוד לא נכון. היי חבר'ה, אנחנו חזרנו נו, אז תשמעו, אנחנו בחרנו בסיפור השני של סופר סמש מובס בזירה של הנסדר. תסלחו, אבל אנחנו נעצור לשנייה. חבר'ה, בגלל שינויים לא רצויים אנחנו נעצור עכשיו את הפרק. כן, מצטער חבר'ה, ביי.